מרב קריסטל, שלום. שלום. את רוכבת על אופניים? לא. אף פעם לא? לא. קסדה, אז אין, לא יוצאת. לא. יש לי ביקורת. יש לי ביקורת. אתה יודע על מה היית הקרוב שבגללו מרב קריסטל יושבת כאן, כתבת את הצחנות? סופגניות. סופגניות. ואתה יודע מה הבעיה הכי משמעותית באייטם הזה? שלא הביאו סופגניות. נכון. זה דווקא הדבר הכי טוב שקרה. לא, כי אתה צרחת סופגניות אתמול. וואו. נו, מה קורה עם הסופגניות השנה? מה קורה עם הסופגניות? מבנים מוזרים שקוראים להם סופגניה, זה כבר לא קשור. כן, יש כבר כמה שנים את הטרנד הזה, שזה מין קר פורה ליצירתיות קולינרית. כל מיני, כן, רשתות, שזה אגב מאכל די זול בשביל המאפיות, שפשוט מצפות את זה בכמה ציפויים, שבאמת חומרי גלם באמת יחסית יקרים, אבל אז הן גובות על זה לא הרבה, לא מעט כסף, וכן. מה המחיר הכי גבוה של סופגניה? אני לא יודעת מה המחיר הכי גבוה. היה שנה שעברה סופגניית זהב, נכון? עדיין, גם עכשיו יש סופגניית זהב. אני לא ראיתי את הזהב, זה אז היה ברולדין, עכשיו רולדין. ראיתי במקום אחר. אבל אז אני ראיתי סופגניות ב-13 שקלים, ב-15. זה כבר בעצם כמו ללכת ולהזמין קינוח אחר. הרי על פרוסת עוגה אנחנו לא מתמרמרים, אבל פשוט סופגניה. אבל סופגניה היא משהו הרבה יותר זול מפרוסת עוגה. נכון שהציפויים והמילואים הם יקרים. בעבר היו מוכרים סופגניות, בעבר הקרוב, היו מוכרים סופגניות בסופרים בשקל, ב-90 אגורות. גם זה יקר. כמעט לא רואים את זה. אפילו הסופגניה הכי פשוטה בצק, עם צק ליבת תות, עולה הרבה כסף. 2 שקלים, 3 שקלים. במקרה בסופר הזול היא עולה 2 שקלים. נכון. אפשר, אם את קונה מארז של 8 סופגניות, מה שיותר סביר בדרך כלל. זאת אומרת, אנשים קונים לעצמם סופגניה אחת, אבל הרבה פעמים מי שקונה זה הורים לילדים, אז קונים איזה מארז. כן, המחיר זה מוריד את המחיר. כמה הוא להיות דבר? בסוף, בסוף הילד ריבה, הוא לא יודע מה. ילד בן 3. גם אני רוצה ריבה. כן, כולם. אני לא רוצה סופגניה. הרשת הכי מקושרת מבחינה שיווקית לסופגניות זה רולדין, ורולדין יש להם את הסופגניית ריבה, אגב, שהם העלו את המחירים השנה. הסופגניות הכי יקרות שלנו עולות 12 שקלים. גם ככה הייתה ביקורת כלפי הרשת. בדיוק. אז הם העלו את המחיר של סופגניית ריבה, הם העלו את המחירים. למה בעצם? הרי כי אפשר, אפשר. כי אפשר, הרי אין פה ענייני דלק, הרי הרבה פעמים מסבירים לנו שאין אורז בווייטנאם או משהו כזה. פה מה יש? קצת בצק וריבת... לא, תראי, יכולים להגיד שכר עבודה עלה, חשמל עלה, כל מיני, יש תמיד את כל הסיבות האלה. שכר עבודה עלה, בגלל זה מעלים סופגניות בשקל. בסופו של דבר, הסיבה היחידה היא כי יש מישהו שמוכן לקנות. זאת אומרת, יש תמיד את הגבול העליון, נגיד, סופגניה ב-50 שקלים, אף אחד לא יקנה. אבל יכול להיות שב-39 שקלים... למרות שלפני כמה שנים לא חשבים שסופגניה ביותר מ-10 שקלים מישהו יקנה. איזה 10 שקלים, אלכס? 2 שקל זה אמור. שקל וחצי... לא, אני מדברת על סופגניות עם מזרקים. אז כמובן שאפשר להגיד שזה לא מזון בסיסי, ואפשר גם לא לקנות. סופגניה פשוטה זה מזון בסיסי. אבל לחג זה אלמנטרי, והילדים רוצים את זה. בעיקר גוש בצק קטן עם ריבת תות, וצריך לזכור את זה, ולא צריך נטוגן, זה באמת, באמת הכי זול שיש. ממש. למרות ששוב, בקונדיטוריות כן מוסיפים חומרי גלם. כן, אנחנו מדברים על סופגניה פשוטה כרגע. יוקרתיים, אבל עדיין, רולדין נעלו מחירים, ואת יכולה לראות תורים, אני עוברת באזריאלי, תורים מטורפים. כי הם הפכו, במקרה אתמול, היה מהמותג הזה שאת מדברת עליו, היו כמה סופגניות, והם באמת הפכו את זה למשהו שהוא אחר בתחושה. כל מיני כן. אלמנטים שאתה מצרף, ואקססורים. המזרקים, וזה, המזרקים, הפנינים, נו, זה המותג. האלמנטים הידועים של רולדין. אנשים מוכנים לשלם על תוספות. אנשים גם מוכנים לשלם את זה כדי אחר כך לצלם את זה, ולהעלות את זה עם בדיחת בית וסביון לפייסבוק. די, נו, בסדר. טוב, סיימנו בחדשות... טובות, מתוקות. של צרבות בבטן, רק מהמחשבה על הסופגניות. תודה רבה לך, מירב קריסטל, חג שמח.